שלום, אני הרב ראובן סתמאף. אני בוגר תוכנית עמיתי שורש שתומך בסטודנטים לרבנות מסורתי. אני עכשיו סיימתי 5 שנות לימודים במכון שכטר והוסמכתי כרב מסורתי לפני כמה ימים. אני נוסע לאוקראינה עם אשתי ושתי הבנות שלי להיות הרב מסורתי הראשון של התנועה המסורתית שם. אני מזמין אתכם מכל הלב להשתתף במשלחת של מסורתי עולמי ומכון שכטר ביחד לאוקראינה ביולי הקרוב. ביחד נבקר באתרים עם ההיסטוריה היהודית, נלמד את ההיסטוריה היהודית והציונית של אוקראינה וניפגש כולנו עם המשפחות מסורתיות במחנה של רמה. אני אשמח להכיר אתכם ביולי הקרוב.